חודשיים עבדתי על הכנת צינור הנפט לפיצוץ. חודשיים, כל לילה הייתי יוצאת עם עוד בחור שקראו לו מנחם. היינו יוצאים ברגל אחרי הצהריים מבית השיטה. היה לנו רימון ואקדח ששם היינו מקבלים, והיינו מקבלים מין מקדח כזה שהיינו קותחים איתו באדמה בשביל להגיע לצינור הנפט. והיינו מכסים את זה, ומכסים את זה שלא ירגישו, ועושים סימנים שידעו שהחבר'ה שיבואו להפציץ ידעו איפה זה. ולאורך קו הנפט היו מסיירים על סוסים רחל הספר. ואנחנו כבר היינו מרחוק, רואים את הסיגרות, והיינו מתחבים בתוך שדה תירס ככה, בשורות, אפילו פעם אחת הם עשו עלינו פיפי. ירדו מהסוסים ולא ירגישו ולא שום דבר, ועשו עלינו פיפי. בסוף הפעולה הזו לא יצאה לפועל. אחר כך בפיצוץ הרכבות, אני זוכרת שאני הכנתי את השטח, ובסוף בלילה של הפיצוץ בדיוק שלחו אותי למקום אחר. אז לא השתתפתי. ואיכשהו ככה תמיד יצא לי לפספס את הזה. את העבודה השחורה אני עשיתי, אבל אחר כך יצא לי ככה לפספס את הנחת.